והיא בת שלו בגלל זה. מהעבודה, יש לי עבודה כל הזמן, עד שהתחתנו. קרודו. בסוף התחתנו. אתה יודע מה זה קרודו? ואז הם גרים שם? לא אח של בולידו. אתה יודע מה זה קרודו? ואז הם גרים שם? עדיין לא בשל. לא מבושל. בוסר. בוסר. לא בוסר. זה לא מבושל. זה נע. זה נע. נע באוזן. אז היא הבת שלה? אני הולך להביא לה מים. לא. יש פה של מי המים? של מי המים? שלך? כן, קסלו בנצל? זה הכוס שלה? לא. כדור מה? את רוצה אולי רוצה לשתות משהו חם? לא בא לך לשתות? ניסים, אני מחלקת להם שתייה חמה, אולי רוצה לשתות, זה שעת התה שלהם. שלא תפספס אותו. אז מה? תגידו משהו חבר'ה. אתם בשידור חי. לילי רגע. אתם בשידור חי. הוא מצלם קטע, אתם יודעים, זה הפסיק לא, הנה, זה עדיין על הקלטה של וידאו. לא, זה לא על הקלטה שלי. אז מה אמרת לי? כן. משקפיים עושות את העבודה. אתה אמרת לי, כפתור אדום. עם משקפיים. נו, מה אני אעשה? יראו אותנו בטלוויזיה שבאנו לבקר את הדודה? כן, נשים בטלוויזיה. יפה. איזה חתיכה את. איזה חתיכה. להתלהב, תראי. בטח. כנראה שזה נכון. בלה רגע. רגצה זה צעירה, לא? כן. אישה, על מה?